שלום וברכה. היום במסגרת שיעורי ההלכה שלנו אנחנו נעסוק בהלכות תפילת תשלומים. כידוע, כמו שאומרת הגמרא מסכת ברכות, התפילות, תפילת שחית, מנחה וערבית, נתקנו כנגד הקורבנות שהיו בבית המקדש, הקורבנות שהיו קבורים בכל יום, קורבן תמיד של הבוקר, קורבן תמיד של בין הארבעים, וגם האיברים, הפדרים של הקורבנות שהיו מקטירים אותם בערב. כנגד זה, חכמינו תקנו לנו את התפילות, תפילת שחית, מנחה וערבית. כמו שבית המקדש, אדם שהיה צריך להביא קורבן, והוא לא הספיק מחמת כמה סיבות להביא את הקורבן, אז אנחנו אומרים לו שיש לו תשלומים. הוא צריך להביא את הקורבן בזמן מסוים שחכמים קבעו לו, כל קורבן והזמן שלו. כך גם לגבי תפילה, יש לנו דינים של הלכות תפילת תשלומים, כמו שמובא בשולחן ערוך סימן קוף ח'. זאת אומרת, אדם שלא התפלל תפילת ערבית או שחית או מנחה, בגלל סיבות של אונס או שהוא טעה ולא התפלל, אז במקרים האלו, החכמים תקנו לו שהוא יכול עדיין להתפלל תפילת תשלומים. לדוגמה, אדם שלא התפלל תפילת ערבית, אז הוא מתפלל תפילת שחרית פעמיים. התפילה הראשונה הוא מתפלל בשביל תפילת שחרית, ואת התפילה השנייה הוא מתפלל תשלומים על התפילת ערבית שהוא לא התפלל. צריכים להדגיש שאנחנו אומרים שאדם מתפלל תפילת תשלומים, תמיד התפילה הראשונה זו אותה תפילה שהוא באמת צריך להתפלל. כמו שאמרנו קודם, כשאתה מתפלל תפילת שחרית בבוקר, לא התפללת אתמול ערבית, בגלל סיבות של אונס או שאדם טעה ולא התפלל, אז במקרים האלו תפילת שחרית היא לשם תפילת שחרית, ולאחר מכן הוא מתפלל עוד פעם תפילת שחרית לשם תשלומים. כשאנחנו אומרים שהוא מתפלל עוד פעם תפילת שחרית, זה לא הכוונה שהוא צריך לחזור על כל הסדר של התפילת שחרית, פסוק עדי זמרה, וברוך שאמר, והשתבח, וקריאת שם ברכותיה. אלא הכוונה רק תפילת 18 בלבד. זוהי תפילת תשלומים. לפני שהוא מתפלל את התפילת תשלומים, הוא סיים את התפילה הראשונה שלו, לשם תפילת שחרית, הוא אומר, אשרי יושבי ביתך, ואז פעם, עוד פעם הוא מתפלל את תפילת שחרית לשם תפילת תשלומים, תפילת העמידה בלבד. ישנה מחלוקת בפוסקים, האם, לדוגמה, אדם שלא התפלל תפילת ערבית, ועכשיו הוא מתפלל שחרית, ולאחר מכן תפילת שחרית שנייה לשם תשלומים, האם הוא צריך להתפלל את שתי התפילות ישר אחת אחרי השנייה, או כמות שבשחרית, אחרי התפילה, בכל בוקר, אנחנו אומרים תחנון. יש עניין גדול לסמוך את התחנון לתפילה, אז קודם כל שאומר תחנון, ואחר כך להתפלל תפילת תשלומים, או לא זה מחלוק גדולה בין המגן אברהם, לחידה, למעשה כל מה שאדם לא יעשה, יש לו שיטה מהפוסקים שיכול לסמוך עליה. עוד כתבו הפוסקים, שאדם שלא התפלל תפילת ערבית, וצריך להתפלל בבוקר תפילת תשלומים שחרית פעמיים, אז אם הוא עולה שליח ציבור, אם הוא חזן, אז בעצם תפילת הלחש הראשונה שלו הוא מתפלל לשם תפילת שחרית, ושהוא מתפלל לתפילת החזרה, הוא יכול לכוון שתפילת החזרה תעלה לו לשם תפילת תשלומים של ערבית, שהוא לא התפלל אתמול. עוד לגבי הלכות תפילת תשלומים, כותבים בפוסקים שצריך להשתדל מאוד מאוד לסמוך את שתי התפילות. זאת אומרת, סיימת להתפלל תפילת שחרית, שאתה צריך להתפלל היום, ישר תתפלל את תפילת התשלומים. לא לעשות הפסקות ביניהם. גם במקרה שאדם עשה הפסקה, זמן רב, לפני שהוא בא ומתפלל תפילת התשלומים, אז יש פסקים שאומרים שהוא צריך לומר, שאם עכשיו הוא לא יכול להתפלל תפילת התשלומים, אז התפילה הזאת תהיה בתורה תפילת נדבה. בכל אופן, מובא בשולחן ערוך, שעד מתי אתה יכול להתפלל תפילת התשלומים? כל זמן שלא עבר הזמן של התפילה. לדוגמה, אתה לא התפללת תפילת ערבית, אז אתה מתפלל שחרית פעמיים. תפילת שחרית הראשונה לשם תפילת שחרית, והתפילת שחרית השנייה לשם תפילת תשלומים. עד מתי אתה יכול להתפלל תפילת תשלומים? זאת אומרת, תתפלל את תפילת שחרית השנייה, עד שלא יעבור הזמן של תפילת שחרית. זאת אומרת, אם הובא בשולחן ערוך שזמן תפילת שחרית הוא עד סוף 4 שעות מתחילת היום, 4 שעות זמניות, מעלות השחר או מזריחת השמש, כמו שמובא בשולחן ערוך סימן פייטט, אז עד הזמן הזה אתה יכול להתפלל תפילת תשלומים. ועוד אין אדם שלא התפלל תפילת מנחה, שהוא מתפלל תפילת תשלומים ערבית פעמיים. התפילה הראשונה לשם ערבית, והשנייה לתשלומים לתפילת מנחה. וכמו שהדגשנו, כל מה שאדם יכול להתפלל תפילת תשלומים, זה דווקא שמה שהוא לא התפלל את התפילה שהוא היה צריך להתפלל, זה היה במקרה של אונס, או היה טרוד בעבודה שלו, הוא חשב שישאר לו עוד זמן שהוא יוכל להתפלל, הוא לא שם לב, אז במקרים האלו אנחנו נותנים לו את הפריבילגיה הזאת שיכול להתפלל תפילת תשלומים. אבל במקרה שהוא לא יתפלל את התפילה במזיד, בשעת נפש, במקרה כזה לאדם כזה, אין לו דין תפילת תשלומים. לגבי תפילות של שבת, מוסף, מי שלא יתפלל את תפילת מוסף של שבת במשך כל יום השבת, אין לו אפשרות
להתפלל לדוגמה תפילת ערבית של מוצאי שבת פעמיים, שהתפילה השנייה תהיה תשלומים לשם תפילת מוסף. למה? כיוון שתפילת מוסף אפשר אך ורק להתפלל אותה במשך יום השבת. אין אפשר להתפלל אותה לאחר השבת וגם אין לה תשלומים לאחר השבת. לגבי תפילת נעילה של יום הכיפורים, שאנחנו מפללים אותה לפני השקיעה, אם הייתה לאדם סיבה שהוא לא יכל להתפלל אותה, אז יש מחלוקת בפוסקים, האם אנחנו מדמים את תפילת נעילה של יום הכיפורים לתפילת מוסף, שצריך להתפלל אותה ואת התשלומים שלה אך ורק בשבת ולא לאחר מכן, האם עודים גם תפילת נעילה? ישנם מחלוקת גדולה בפוסקים, האם לתפילת נעילה ישנם תשלומים במוצאי יום כיפור, הוא יועיל להתפלל ערבית פעמיים, או שכבר אין לה דין של תשלומים, הוא יתפלל רק פעם אחת ערבית, ואין דין תשלומים לתפילת הנעילה. המחלוקת גדולה בין הפרי מגדים, האור לציון, הרב עובדיה יוסף שליט"א ועוד פוסקים. עוד מובא בשולחן ערוך, שמי שלא יתפלל תפילת מנחה ביום שישי, הוא מתפלל בליל שבת תפילת ערבית פעמיים. אפילו שבעצם תפילת ערבית של ליל שבת היא לא דומה לתפילת ערבית של ימות החול. בכל אופן, אם האדם הזה לא יתפלל מסיבות מוצדקות, או ששכח או שהיה לנו תפילת מנחה ביום שישי, הוא מתפלל תפילת ערבית של ליל שבת פעמיים. אם כי, כמו שהזכרנו קודם, אם האדם הזה הוא שליח ציבור בתפילת ערבית של ליל שבת, אז הוא יכול לכוון שהברכת מעין שבע, שאותה החכמים תקנו לנו לומר לאחר תפילת ערבית של ליל שבת, אחרי שאנחנו אומרים ויכולו, אז ישנה ברכה כזאת שנקראת ברכת מעין שבע, כמו שמובא בגמרא במסכת שבת דף כ"ג, שהחכמים תקנו אותה בזמן הגמרא שהיו מתפללים בשדות והיו אנשים שמערכים בתפילה, ומה שהיה קורה שכולם היו שמים את התפילה וחוזרים, והאנשים האלו שמערכים בתפילה נשארים לבד, וזה המקום מאוד מסוכן. אז לכן חכמים הוסיפו עוד קטע בתפילה, ברכת מעין שבע, שאז בזמן הזה כולם יוכלו לסיים את התפילה. אז מי שלא יתפלל תפילת מנחה, שאמרנו שאם הוא לא יתפלל תפילת מנחה ביום שישי הוא יתפלל לערבית פעמיים, אם הוא עולה שליח ציבור בתפילת ערבית של ליל שבת, אז הוא יכול לכוון שהברכת מעין שבע, שאומר אותה לאחר התפילה, היא תהווה תפילת תשלומים לתפילת מנחה שהוא לא יתפלל ביום שישי. הוא עדין גם אדם שלא יתפלל תפילת מנחה בערב ראש חודש, אז הוא מתפלל ערבית פעמיים, אפילו שזה ערבית של ראש חודש שאומרים יעלה ויבוא, בכל זאת הוא מתפלל פעמיים ערבית בשניהם הוא אומר יעלה ויבוא. זה לא דומה לדין שמובא בשולחן ערוך, שאם אדם לא יתפלל תפילת מנחה בשבת, אז שהוא מתפלל תפילת ערבית במוצאי שבת, הרי תפילת ערבית במוצאי שבת אנחנו אומרים אתה חוננתנו, בברכת אתה חונן, אז שם במקרה כזה אנחנו אומרים שרק בתפילה הראשונה אומר אתה חוננתנו. בתפילה השנייה הוא לא אומר אתה חוננתנו, מדוע? כי כיוון שברגע שאמרת אתה חוננתנו, הוצאת את השבת. אין עניין לומר עוד פעם אתה חוננתנו. אבל אדם שלא יתפלל מנחה בערב ראש חודש, כיוון שעכשיו נכנס ראש חודש, אז בשני תפילות ערבית שהוא מתפלל, הראשונה לשם ערבית של ראש חודש והשנייה לשם תפילת השלומים, כיוון שעכשיו הוא נמצא במצב של יום ראש חודש, הוא צריך לומר בשניהם יעלה ויבוא. עוד מובא בשולחן ערוך, במקרה שאדם טעה ובשבת במקום להתפלל תפילת מנחה של שבת, הרי בכל התפילות העמידה, תפילות הלחש של שבת, יש לנו רק שבע ברכות. כיוון שחכמים לא רצו להטריח את הציבור יותר מדי בשבת, מה קורה עם אדם שבטעות הוא התפלל תפילת מנחה של שבת כמו תפילת מנחה של יום חול, האם במוצאי שבת הוא מתפלל ערבית פעמיים, הראשונה שם ערבית של מוצאי שבת והשנייה לתקן בשביל תשלומים, או שנאמר, כיוון שממה נפשך הוא כבר לא יעזור, הוא יתפלל בשבת 18 ברכות, אז מה זה יועיל שעכשיו הוא יתפלל עוד פעם 18 ברכות, הוא לא תיקן שום דבר, בדבר הזה ישנה מחלוקת הפוסקים, כמו שאומר בתוספות מסכת ברכות דף כ"ו, האם יש עניין שהוא יתפלל עוד פעם תפילת ערבית מוצאי שבת, כן, באדם שיתפלל תפילת מנחה בטעות בשבת במקום 7 ברכות, תפלל תפילה של יום חול, או לא, למעשה נפסק בשולחן ערוך שהוא מתפלל תפילת ערבית פעמיים, ולפני שהוא מתפלל תפילת ערבית השנייה, הוא עושה תנאי ואומר, אם אני לא צריך להתפלל באמת תפילת ערבית, אז התפילה הזאת תועיל לי בתורת תפילת נדבה. צריכים להדגיש שכל מה שהזכרנו גם כאן וגם בהלכות הקודמות, שיש מקרים שאדם אומר שזה יועיל לו בתורת תפילת נדבה, זה דווקא בימות החול. אבל בשבת, כמו שבבית המקדש לא היו מקריבים בשבת קורבן נדבה, עוד יש גם בשבת לא מתפללים תפילה בתורת תפילת נדבה. עד כאן הלכות היום לגבי תפילת השלומים.